יחס. אוקיי, מה קורה חברים שלי? כאן שירן, והיום אני הולך לעשות את הספיישל שהבטחתי לכם על מיינקראפט. טוב, פשוט שהמיינקראפט יותר מדי התחרבש לי בזמן הזה, ואפשר לקוות שהוא לא עוד פעם התחרבש לי, כי היום אני הולך להראות לכם מוד של צמחים נגד זומבים במיינקראפט. תאמינו לי, אתם צריכים להוריד את המודז, את האפליקציה מודז פור מיינקראפט, או למצוא את הדבר הזה ביוטיוב, כי יש שם את הלינק להוריד את המפה עם המוד. אבל לא רק זה, אתם גם תצטרכו את המיינקראפט עם הנדר אפדייט, המיינקראפט 1.16.1. מה שכן, אפשר לקוות שהמשחק לא יתחרבש לי פה. כי הנה, הגיע הזמן להתחיל את המשחק. ולהתחיל את המשחק הזה כבר ממש טוב, סליחה. סליחה שזה כל הזמן קורה לי. You can breed hoglins with crimson fungus, but it's dangerous. You can find skins or to costumes your experience in game. Or select perform. Zombies turn into drowned if they sink underwater. מה שכן, אני חושב שאנשים הולכים לעשות מלא לייקים, כי אני לא יודע איזה מין עוד יוטיובר ישראלי מביא תוכן על המשחק שצמחים נגד זומבים ועוד בתוך מיינקראפט, אבל אני דיימונס, טרי מיינינג או קורדינט 12y. Using fireworks boosts אליטרה speed in mid air. Just make sure. Let's explode. Order. אוקיי, הנה המשחק הזה. בוא נעלה את הכמות של הווידאו. בוא נלך אל הלון. איפה מאוורס? אל תדאגו, אני מרשה לזומבי הזה להיות, זה זומבי שהופנת על ידי האבן השרום. אני פחות או יותר גם מרשה להם להגיע לכאן. עכשיו תעשי טובה, פחות או יותר תצטרכו את הדיימונד סורד, כי יש בוסים מקומינג בזה. אוקיי, הנה ספאון ריפיטר. מה אני עושה? יש בכלל את הספאונרים האלה. שאנשים יעשו לי פה טובה. זה לא... הספאונרים האלה בכלל יכולים גם להיות בתוך המקום הזה. הזה? אין מושג מה זה. בואו ניקח את זה, מלשיט את הדברים האלה מכאן. יותר אם לא צריך את הליליפד, אז זה הכל בסדר. אז הנה הבוס הגרגנטור. בואו ניקח... בואו ניקח גם קקטאי, אוקיי? בואו ניקח גם את הקקטוס הנחמד. קודם כל, אם אתם רוצים, תהיו בטוחים לשים שירות. ממש שורות של... שורה אחת של ווינטר מלון, שורה אחת של מלון פלוט, ושורה אחת של קקטוס. אהבתי איך שהקקטוסים האלה נראים. בכללי זה הצמחים נגד זומבים הראשון, כי תאמינו לי, לאף אחד לא היה כוח לבנות את המפה הזאת של צמחים נגד זומבים השני, יש שם 10 עולמות. זה לא זה!
רק לזה בינתיים ממש לא נראה שהם יצטרכו עזרה עם בגלל שהפן הזומבי נמצא שם. Oh my literally god. מה אתם עושים? מה תפגעו בה? יש כאן בעיות, תבינו, שתבינו את זה. לא יודע איך באמת כבר גמרנו עם זה, אוי, לא גמרנו. לא גמרנו, זה נראה כאילו כבר יש עכשיו עוד קרב, מה? לפחות אל תפגעו בי עם היריות שלכם גם כן. אוי לא, פיינל וייב, כבר הגענו לפיינל וייב? אוי מי לא. אוי מי נורד, אוי לא. היוג'י וייב אוף זומביס, איס. אוי לא, לא עושים קרונינג. מה, זה בקט? זה בריקהד? אוי לא, נראה כאילו שהגבר גרגנטור יבוא. אבל לא יודע מה לא... אוי לא, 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 אני... ארגנטור! איך אשי, איך כבר אוהב השלב? טוב, קודם כל כדי שהם כבר ימשיכו להרוג את כל הזומבים האלה, אני... בחייכם, אמרתי לכם כבר אלף פעם, תפסיקו לפחות לנסות את היריות האלה עליי. אני לא האויב שלכם. מה שכן, תגידו לי בתגובות איזה... אבל רק אחרי זה תגידו לי בתגובות אם אתם רוצים עוד סרטונים כאלה של מפה של עצמכם נגד זומבים, אוקיי? או ש... האמת היא שאין לי עוד מפה, אבל תאמרו לי אם אתם תרצו עוד סרטון על המפה הזאת, אוקיי? כי נראה לי שבינתיים אנחנו כבר גמרנו עם המפה הזאת, והגיע הזמן ללכת על האחד הבא. אחד הבא שאני יצרתי בעצמי. World Fight Add-on. אוקיי, אז אני עושה, אז זה המוד שיצרתי אני בעצמי, Add-on, זה משהו שאני יצרתי בעצמי, וגם יצרתי משהו עם סאונדים, אז תאמינו לי, הכל יהיה מצחיק, הכל יהיה סבבה, אבל רק שאני חייב לציין, יש שם בוס רמה, אין לו רמה, אבל יש לו 100,000 חיים. מה שאומר זה שנראה לי זה הבוס הכי גדול בכל המשחק. Gold is most common in massa biomes. Compasses always point to the world spawn. Craft one to find your way. טוב, כנראה אני אצטרך כבר ללכת, יאללה ביי.